פה הייתי על יד שני האבנים האלה עומד פה. ונתנו לי את הדגל, אני תליתי אותו למעלה. הכותל היה בידיים שלהם. היה מלחמה. החיילים שלנו כבשו את הכותל. והתמונות והמראות של הצנחנים בכותל, של הרב גורן תוקע בשופר. פה הייתי על יד שני האבנים האלה עומד פה. ונתנו לי את הדגל, אני תליתי אותו למעלה. באנו אני והאישה והילדים, באנו לכאן ונגענו בבני הכותל, היינו שמחים וחגגנו וברכנו ברכת שחיינו וקיימנו והגיענו לזמן הזה שזכינו אנחנו מה שלא זכו אבותינו ולא אבות אבותינו. כל פעם שמגיע לכותל המערבי אני מתרגש לחלוטין, גם היום. היום אני פה בכותל לבר מצווה של הנין שלי הקטן.